כן, וכלי תקשורת שמזוהים ממשטר אסד וארגון חיזבאללה דיווחו כי מטוסים תקפו משטח ישראל מצבור תחמושת השייך לדיוויזיה אחת של צבא אסד. לפי הדיווחים, התקיפה בוצעה באמצעות 5 טילים ומערכות הנ"מ הסוריות בשדה התעופה הצבאי בדמשק, יירטו כמה מהם. נועם, מה אומרים במערכת הביטחון על העניין הזה? טוב, תראי, בצהל הרשמי לא מתייחסים לדיווחים זרים. עכשיו בוא ננסה לנתח מה קרה שם. אנחנו מדברים על אותו בסיס איראני שהבי-בי-סי חשפו לפני כחודש, ראינו את המפות גם כאן אצלנו בלפני כולם, מפות המוכרות, בסיס איראני שכנראה היה על הכוונת של מישהו. אם לכאורה מייחסים את זה לישראל, נגיד ישראל. אבל הסיפור המעניין באירוע כאן, תראי, כבר ביום שישי בלילה, תושבים באזור הצפון מדווחים על רעש מטוסים מאוד מאוד נמוך. אם יש קשר לתקיפה או אין קשר לתקיפה, אנחנו לא יודעים. יכול להיות שההקפצות האלה נובעות גם מתנועה של גורמים אחרים מעל שמי סוריה. התקיפה בוצעה במטרה אחת, להבהיר בצורה ברורה שבסיס איראני לא ייבנה בסוריה. אני צריך להגיד דבר מאוד חשוב בהקשר הזה. כן. גם את אסד הסיפור הזה מטריד. לא רק את ישראל, גם אסד לא רוצה עכשיו נוכחות איראנית בשטח שלו. יש לו מספיק בעיות בדיוק, על הראש. העסק הזה מבעבע מתחת לשולחן שלו, וגם הוא מוטרד מהסיפור הזה, כן, אבל אני הוא כמובן נותן את חופש הפעולה לרוסים. אז אני רוצה באמת לצרף את סלימן על הזווית הערבית לעניין הזה. בסוריה טוענים שהצליחו ליירט שני טילים. טוב, בסוריה גם כלי התקשורת וגם גורמים אחרים אומרים שבעצם זהו את המטוסים כמטוסים של ישראל, שלראשונה בעצם העזה ישראל לפגוע ביעד איראני. זאת פעם ראשונה, אנחנו בדרך כלל שומעים על פיצוץ באזורים שהם שייכים לצבא אסד באזור סוריה, אמנם זה באזור סוריה, אבל זה במוצהר ידוע כבסיס איראני, שעל פי הטענה מערכת ההגנה הסורית פעלה במקום בזמן ואפילו ירתה שני טילים, כך לפי מה שהם דיווחו. ומצד שני גם מדווחים גורמים סונים דווקא שמעוניינים בעצם באימות בין ישראל לבין איראן, מדברים על זה שזה היה לפנות בוקר כאשר בתוך אותו בסיס הייתה שם פגישה שרצו בעצם לתכנן משהו נגד ישראל, ולמעשה נפגעו הרבה אנשים. זה לפי הדיווחים של התקשורת הערבית והסורית במיוחד. כן, והרשות הפלסטינית במסר חריף לטראמפ שההכרזה שלו על ירושלים כבירת ישראל תביא להשעיה מיידית של כל המגעים בתהליך השלום. תשמעי, אבו מאזן אפילו מאיים באינטיפאדה. אבו מאזן שהזכרת עכשיו, הוא בעוד שבוע יהיה בוושינגטון, אומרים שהוא צריך להגיע דווקא בגלל המשבר הזה שלמעשה פרץ בגלל ההודעה האחרונה שביום רביעי הבא הולכים, ארצות הברית הולכת, או טראמפ בעצם הולך להכריז על העברת ירושלים, סליחה, על העברת השגרירות לירושלים. הפלסטינים אומרים שלמעשה זהו המשבר העמוק ביותר בין הרשות הפלסטינית לבין ארצות הברית, ואומרים למעשה אם באמת ההחלטה הזאת תצא לפועל, סימן שהם ינתקו את הקשר עם ארצות הברית, ובעצם יסתכנו בכך שהם עוצרים סיוע אמריקאי שהם צריכים אותו, כמעט מיליארד דולר, כ-900 מיליון דולר לשם, אבל הם מוותרים על זה בגלל שלמעשה ארצות הברית היא לטענתם מתווך בלתי הוגן. המלך עבדאללה של ירדן נמצא שם, והוא למעשה מזהיר מהצעד הזה, הוא אומר, כן. למעשה אם הדבר הזה יקרה, זה רק ישרת את הארגונים. כן, אנחנו נעסק בזה עוד בהמשך, נועם. כן, תראי, גם בצהל, גם בשבק וגם בפיקוד המרכז, מזהים שיח מאוד בעייתי בסוף השבוע האחרון, בעקבות ההצהרה שצפויה להגיע ביום רביעי, וכבר בימים הקרובים יקיימו הערכת מצב. יכול להיות מאוד שאנחנו נראה גם העלאת כוננות. בפעם האחרונה שזה קרה בגלל איזשהו קשר אמריקאי, זה היה כשדונלד טראמפ נאם את הנאום הראשון שלו, זה היה ביום שישי. באותו סוף שבוע היה חשש כבד לשורה של פיגועים ביהודה ושומרון, ואכן העלו את הכוננות, אפילו הלכו על עוצר יציאות. גם בימים הקרובים יקיימו הערכת מצב נוספת, יש הסתה פרועה ברשת סביב הסיפור הזה של השגרירות בירושלים. כן.